אנחנו בודקים את זה שלוש חברים. ומי המציג שלנו? ומי המציג שלנו? תנחשו, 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 בניגונים בגליל. יאי, אח שלי הצעיר והאהוב. הנה, זה שלוש. זה שלוש, זה שלוש שחור. והמיוזיק מן. והבוגר. יש לי משהו להגיד. אני שנים מנגן עם הפרד גדול, והשבוע עברתי לג'אז 3. הוא לא היה לי נוח בחיים, כאילו, ופתאום הוא נהיה ממש נוח. אני מצליח לנגן איתו יותר טוב, יש דינמיקה יותר טובה, ואני ממליץ שווה לנסות לבוא לקנות מניגונים בגליל את המפרד הזה, לא במקום אחר, לקנות אותו מפה. וזה מפרד מדהים, ואני אוהב אותך עד. אני גם אוהב אותך, אומר ריקו, אהוב שלי. תן איזה אחד. Rock and roll, baby!